ערב טוב, צופים יקרים, וברוכים הבאים לתוכנית שלנו, זמן לבנות. איזו התרגשות כאן באולפן, וכמה כיף לנו להיות איתכם. בכל תוכנית יתארחו כאן ספקים, בעלי מקצוע, אדריכלים ומעצבי פנים מהשורה הראשונה, שיספרו לנו על החידושים, הטרנדים ועל כל מה שחם עכשיו בתחום הייצוב והבנייה. ואני, צביה וילצ'יק, בעלת משרד לתכנון ועיצוב פנים, אהיה כאן על מנת לשתף אתכם בכל המידע, הטיפים והרעיונות, ולשפר את סביבת המגורים שלכם, בין אם מדובר בבנייה או עיצוב של המקום בו הכי חשוב להשקיע, ושאנחנו קוראים לו הבית. אז שיהיה לכולנו בהצלחה. האורח הראשון שלנו, אורי רום, יבוא אלמנטים מברזל. ערב טוב, אורי. שלום, צביה. מה שלומך? אנחנו קצת מתרגשים, אבל אנחנו נתחיל לזרום השאלות. כן. ספר לנו על עצמך, אורי. אני הגעתי לתחום הברזל בשנים האחרונות. לפני זה הייתי קשור בחברה קבלנית שניהלתי, חברה משפחתית, במשך כמעט 20 שנה. ובשנים האחרונות הגעתי לתחום הברזל מתוך אהבה לברזל, מן הסתם. ספר לנו על העסק שלך, בעצם לאיזה אזורים אתם נותנים שירות, למי העסק שלך מיועד? העסק נותן שירות לכל מי שמשתמש בברזל, החל ממסגרים, דרך המעצבים, אדריכלים, וכמובן הלקוח הסופי, גם הוא מגיע אלינו מדי פעם. איזה דברים בעצם אתם עושים שם? העסק נבנה במטרה לחסוך, כמו תמיד, כסף. בעבודות הברזל, בין אם מדברים על שוערים או סורגים או מסגרות כלשהי, עיקר העבודה הוא עיקר הכסף. הברזל הוא חלק מאוד זעום יחסית בסך כל העבודה. והעסק אצלנו נולד מתוך ניסיון כן לחסוך את עניין העבודה ולהמיד להמציא או לפתח או לכוון לדברים חדשים וחידושים ודברים שהם יותר מיוחדים מאשר הסורגים הנפוצים יותר בשוק. אנחנו רואים קצת תמונות של דברים שאתה עושה, ובאמת אני חייבת לציין שהם דברים מאוד מיוחדים. אתה יודע, כשעשינו בעצם הכנה לתוכנית, ככה עברנו על הדברים ומאוד התרשמתי. אתם עושים את זה פה בארץ, אצלך במסגריה, או איך זה מתנהל? החומר גלם כשלעצמו מיובא. המחיר בארץ מאוד יקר, מאוד יקר. ואת העבודה ואת ההתאמות וכל אחד על פי דרישתו, את זה אנחנו עושים בארץ כאן, בוודאי. אוקיי. ומה מבחינת, איך אתם בעצם מגיעים ללקוחות? או איך לקוחות מגיעים אליכם? כן. העסק בשנים הראשונות שלנו עבד בתור מחסן. מתחת לאדמה, הכל היה בקרטונים. מי שידע, ידע, ידע לאן לבוא וקנה. מפה לאוזן? מפה לאוזן. אוקיי. עם הזמן נולד הצורך כי יותר אנשים הגיעו, וזה הביא יותר דרישה לראות את המוצרים. ואז פתחתי את הסטודיו בפלורנטין, שזה אמנם לא מקום גדול של מאות מטרים, אבל הוא מכיל בתוכו אלפי פריטים שונים של ברזל, מ-10 אגורות ועד אלפי שקלים. ויש בו מענה לכל סגנון, יש בו מענה לכל כיס, ויש בו מענה לכל אחד ואחת. אז הרעיון הוא שלקוח בעצם בא, רואה דברים, אומר כזה אני רוצה, או שהוא בעצם יכול למעצב או אדריכל לבוא עם איזושהי סקיצה שעולה לו בראש, ואתם בעצם יכולים לייצר לפי מה שהוא סרטט. כן, אנחנו בהחלט מייצרים כל אחד על פי דרישתו, אבל אנשים שמגיעים אליי מרוב כל המגוון, בדרך כלל זונחים את מה שהם באו איתו. כן? כן. ומקדמים את עצמם, אם אפשר להגיד את זה. אתם בעצם עושים את ההתאמה עושים בעצם את ההתאמה בין המצב בשטח, או זאת אומרת, אתם באים, תסביר לי קצת את התהליך, איך זה עובד. כן, בא לקוח, בין אם הוא אדריכל, הוא מעצב, או מעצבת כמובן, ויש לו איזה ויז'ן. עכשיו, הרבה פעמים הוויז'ן שלו הוא לא פרטו אותו למציאות.
אנחנו, התפקיד שלנו הוא לפרוט את זה למציאות. לשים את זה כעובדה בתור ברזל בשטח. ברזל מודדים במילימטרים. לא בסנטימטרים ולא במטרים. וזה צריך להיות משהו מאוד מאוד מדויק. אי אפשר לא למתוח אותו ולא להשלים אותו. וצריך לדעת. צריך לדעת מה עושים ואיך עושים. צריך לדעת, כמו כל עבודה, לתכנן אותה נכון ולבצע אותה בזמן בעיקר. תספר לי על איזה פרויקט מיוחד שעשית. תראי, לספר על זה, זה תוכנית של חיים שכאלה. אז אני לא בטוח, אני לא בטוח, כן, שיש לנו את האורך רוח כרגע לדבר הזה. אבל בשנים האחרונות, החיתוכי לייזר הם הנישה המובילה אצלנו בעסק. אוקיי. שזה ברזל. פח בעובי מילימטר עד 20 מילימטר, שחתוך בלייזר, זה היום טרנד מאוד חזק. אני רוצה שנראה לצופים קצת את העבודות שם ברקע, בפלזמה. תסתכלו איזה יופי, החיתוך לייזר. הבנתי שיש איזשהו טרנד נוסף שנכנס עכשיו בעצם כל הנושא של החלודה. הברזל המוחלט, ספר לנו על זה. כן. החלודה היא מאוד אהובה, סליחה. נכון, מאוד חזק עכשיו, נכון? כן, כן. היא גם מאוד טרנדית והיא גם מאוד אהובה. אוקיי. חלודה זה דבר שחי. בניגוד לצבע שנשאר כמו שהשארת אותו ביום הראשון, בשאיפה כמובן. אוקיי. חלודה זה משהו שהוא חי. הוא משתנה, הוא מתכהה, הוא מתבאר, בחורף הוא אחד, בקיץ הוא אחר. אנשים מאוד אוהבים את זה, אדריכלים מאוד מאוד אוהבים את זה, ואנחנו נותנים מענה. מה אתם עושים עם זה? תן לי דוגמאות. יש המון דרכים, המון דרכים לייצר חלודה. בעיקרון חלודה זה תהליך של חמצון על הברזל, שם מתחבר לחמצן. אוקיי. יש הרבה דרכים בעזרת חומצות כאלה ואחרות לזרז את התהליכים ולייצר תהליכים בטקסטורות שונות, בגוונים שונים. וזה ממשיך לחיות גם אחרי שאתה מניח לזה. אוקיי. זה מאוד מגניב. זה הולך לפי לוחות? זה בא לפי מידות או איך? לפי המוצר. אוקיי. אפשר לעשות את השולחן חלודה, או את המעקה חלודה, או גם את הדלת חלודה. אוקיי. חלודה זה טרנד גם חזק. זה מתאפיין בסגנון בתים מסוים החלודה, או שאתה לא יודע? בדרך כלל, אני לא יודע, אבל בדרך כלל מה שמגיע אליי זה אדריכלים או מעצבים או אנשים שיש להם יותר נגיעה לעיצוב ויותר רוצים לייחד את עצמם, אז הם נוגעים בסיטואציה הזאת. אוקיי. אז אם אני מבינה נכון, אתה בעצם היום יותר פונה לקהל של אדריכלים ומעצבים, או שמה מבחינת... כן, כן. כן. העסק יש לו מה להציע. יש לנו מגוון, כמו שסיפרתי לך, מאוד רחב, שעונה על כל סגנון שאדם יכול לחשוב עליו. וזה מענה, זה מענה להרבה אדריכלים ומעצבים, מעצבות כמובן. ברור. שיש להם ויז'ן, הם יודעים מה הם רוצים, הם לא יודעים להוריד את זה, או אין להם את הכלים יותר נכון להוריד את זה למוצר הסופי. הם יודעים איך הם רוצים שזה ייראה, אבל לייצר את זה, קצת יותר בעייתי. זה כן. היות ואתם מייבאים את המוצרים, אז כמה זמן לוקח מבחינת זמנים בין... היבוא הסדיר שלנו באזור 4-5 שבועות, ככה שתלוי מתי הלקוח מגיע, אבל זה בערך הפער המקסימלי לסיטואציות כאלה. אוקיי. יש לך... איך יוצרים לך קשר? העסק שלנו נמצא בפלורנטין. ברחוב אברבנאל, 32. אוקיי. הוא קצת חבוי. חבוי? קשה להגיע אליו? זאת אומרת, זה המקום שאתה צריך לתת את הטלפון. הוא על הרחוב. את הטלפון, אורי. כן, את הטלפון. הוא על הרחוב. כן. אין לו שלטים מניאון מנצנצים עליו. אוקיי. אבל מי שפותח עיניים, העסק נקרא פרום. פרום, אוקיי. פרום בלטינית זה ברזל. אוקיי. דרך אגב. למדתי משהו. ואם אנחנו כבר מדברים על פרום וברזל, אז כל הברזל שאנחנו משתמשים פה היום, כל הברזל שאנחנו רואים על כדור הארץ, הגיע מבחוץ.
ממטאורים. אוקיי. מדברים שהגיעו והתפוצצו על כדור הארץ. הברזל שלנו נמצא בתוך הליבה, ואנחנו לא מגיעים אליו. חברים מעצבים, אדריכלי פנים, אדריכלים, יש לנו פה בחור מאוד מוכשר, שעושה דברים מאוד מאוד מיוחדים. אני ראיתי את זה בתמונות, אני בטוחה שגם אתם ראיתם. אתם מוזמנים ליצור איתו קשר בפרטים שמוצרים לכם בפלזמה. אורי, שמחנו מאוד לארח אותך. גם אני שמחתי. היה לנו לחוויה. אני מבטיחה לך שאני השבוע הבא לבקר אותך. אז אני מבטיח לך, אני מחכה. אני מחכה לקפה. הקפה אצלנו תמיד עלייך. אחלה, ואנחנו עוברים למוזיקה, השיר.